שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-17 ל-24 בפברואר 2018. אז מה יש לנו השבוע בשמיים? אז ככה, יום שבת, ה-17 לחודש, מרקורי נמצא בקזימי, כפי שקראו לזאת הקדמונים, בלב ליבה של השמש. הוא נמצא במה שנקרא צמידות עליונה אל השמש, צמידות עוצמתית, כאשר הוא לא נמצא ברטרו. זמן מאוד מיוחד, מכל הקזימים אני חושב שהוא בין המיוחדים שבהם, מכל הפעמים שמרקורי נמצא בלב השמש. כפי שאמרתי בתחזית שעברה, זמן מצוין, יום השבת הזה, לעשות ככה חזון אישי, בין אם בעיניים עצומות, בין אם בכתב, בין אם סתם כשאנחנו יושבים באוטובוס בדרך, לגבי איך אנחנו היינו רוצים שהחיים שלנו ייראו בחודשים הקרובים, במיוחד אם יש דברים שאמרנו או יש דברים שבחרנו, שאנחנו חושבים שיכולנו לבחור אחרת, שיכולנו לומר משהו שלא אמרנו או להגיד משהו אחרת. הרבה מאוד מזה תלוי במחשבות ובמילים שלנו. ולכן יש לנו את החלק שלנו בלעצב ולשנות את עתידנו, וזה זמן של מיקוד. זמן של מיקוד ואפילו החלטות. למה זה חשוב שזה יהיה זמן של התקדמות קדימה ושל החלטות? החלטות שאולי שונות ממה שהיה עד עכשיו, כי יש לנו מקבץ של כוכבים בדלי, בקרוב נכנסים כוכבים לדגים, ממש ביום שבת הזה, מרקורי והשמש עוזבים את דלי ונכנסים לדגים, והזמן שהם ישאו בדגים ושכוכבים אחרים גם ייכנסו תכף לדגים, זמן שהוא הרבה יותר פסיבי באופי שלו. ולכן זה הזמן להקות על הברזל בעודו הוא חם, כי כשהוא יתקרר לעצבו יהיה קשה הרבה יותר. כמו כן, מרס יעמוד בצמידות לווסטה פחות או יותר עד העשירי למרץ. מרס הוא כוכב האנרגיה הזכרית, מרס הוא כוכב המעשים שלנו והיזמות שלנו, וווסטה היא בעצם האלה ששמרה על האש הקדושה. ה-Vestal Virgins, הבתולות הקדושות, היו בעצם הנזירות הראשונות, נשים שהקדישו את עצמם לאלה, הקדישו את עצמם למה שקדוש עבורן, עד כדי כך שהם ויתרו אפילו על יחסים עם גברים אחרים, למען יחסים עם האלה. וווסטה מדברת על כל מה שחשוב לנו, שיקר לנו ושקדוש עבורנו בחיים, וכשהיא צמודה למרס, כמו שהיא תהיה מעכשיו עד העשירי, פחות או יותר, חשוב שאנחנו נקדיש את עצמנו למה שבאמת אמיתי וקדוש עבורנו בחיים, שלא נזגזג, שנהיה אמיתיים וממוקדים, וזה ישתלם לנו. מרובע שדיברנו עליו גם בווידאו שעבר, בין מרס לבין נפטון יהיה בסיאו ביום שבת הזה, הירח יתחבר לנפטון, אז יום שבת הזה הוא לא יום לסדר חשבונות, הוא לא יום, שלום ג'ורג'יה, מה שלומך? את בטח שמת לב שאני עושה וידאו אז החלטת להצטרף לשיחה, לא? אני מצטער שאליו, אני התכוונתי, את מוזמנת אם את רוצה. זהו. לא תודה. נעלבה. מה לעשות? כמו שאמרנו, צריך לשים לב למה שאנחנו אומרים. לפעמים להבין שאנחנו גם עושים טעויות. אז ביום שבת, הירח צמוד לנפטון, לא זמן טוב להפעיל את המוח השמאלי, הרבה יותר טוב להפעיל מוח ימני, כל מה שקשור לטבע, ליצירה, לרוחניות מצוין ביום הזה. בגלל שיש את המרובע הזה בשמיים ושהוא בשיאו בזמן הזה, מאוד מאוד לשים לב לרגישויות שלנו. אנחנו יותר רגישים, אנחנו יכולים להיות יותר פגיעים, וכל דבר שאנחנו מאקלים רגשית ופיזית יותר משפיע עלינו. אוכל, שתייה, סמים לא עלינו, אלכוהול, וכמובן גם רגשות. המרובע הזה עוד ימשיך איתנו לאורך השבוע הקרוב, אז כל השבוע הזה הוא כזה, והרגישות הזאת יש לה גם אספקטים חיוביים. אני לא אוהב לשמוע שכשאתם רואים את התחזיות שלי, אתם חושבים שזה הולך להיות שבוע נורא. תראו, יש הרבה דברים יפים בשמיים שאני פחות מדבר עליהם. כי יש לי בערך 10 דקות לדבר איתכם, ואם אני אתחיל להגיד לכם כל הדברים הנדרים והיפים שקורים בשמיים, מה עשיתי בזה? כלומר, עדיף לי שאתם תתכוננו לגרוע ושיהיה לכם טוב יותר, מאשר שאתם תתכוננו ליום מופלא, אבל משהו רע יצוץ. אז קודם כל, זה כמו שאתם הולכים לרופא, הוא לא ידבר איתכם על מה שאתם בריאים, הוא ידבר איתכם על מה שאתם צריכים בו ריפוי.
אותו דבר אני מעדיף לדבר על הדברים היותר מאתגרים, מאשר על הדברים שהם במילא כיפים, והם במילא סבבה. והמרובע הזה יש לו גם אספקטים טובים, הוא גם יכול לקייל אותנו לפעולה שהיא אלטרואיסטית. המרובע הזה יכול להביא אותנו לפעולה שהיא למען הכלל, שיש בה אופי רוחני במעשים שלנו, שמאתגרת אותנו להיות יותר סלחניים, יותר ותרנים, לסלוח. לסלוח למי שצריך לסלוח לו בחיים. ולהמשיך הלאה, להשתחרר מהכעסים האלה, להשתחרר מהעול הזה, להשתחרר מהכאבים האלה. 18 לחודש, השמש נכנסת לדגים יחד עם מרקורי. כל הכניסה הזאת לדגים, קודם כל מזל טוב לבני מזל דגים. כל הכניסה הזאת לדגים עושה את כולנו לטיפה יותר רוחניים, יותר יצירתיים ויותר רגישים, יותר פסיביים גם באופי שלנו. החודש הקרוב הוא דווקא זמן מצוין לבלות בטבע. לבלות במקומות שפחות נהרסו או קולקלו על ידי ידי אדם והסיביליזציה. גם בתוכנו וגם מחוץ עלינו. יום שני, ה-19 לחודש, יום מאוד אנרגטי, יום מצוין מבחינה של הגשמת דברים. הנה, החלטתי שאני גם הולך להגיד דברים חיוביים. יום שאפשר לקחת בו מטרות קדימה, אבל גם הירח במרובע לשבתאי, זה יום שבו הביטחון העצמי שלנו יכול להיות פחות עוצמתי מהרגיל, והשפיטה שלנו מוגברת. ולכן, גם להיזהר בשפיטה העצמית וגם בשפיטה של אחרים. יום שני, אמרנו, יום שלישי, 20 לחודש, הירח יהיה במרובע לפלוטו ועל אורנוס, יום שבו הפתיל שלנו קצר, להיזהר לא להיות דרמטי מדי, לא להיות אובססיביים בקשר לרעיונות שלנו, לזרום ולהחליק דברים. יום רביעי, ה-21 לחודש, הירח יעמוד במשולש לשבתאי, זה יום מצוין מבחינה של עסקים, מבחינה של עבודה, מבחינה של קידום של דברים שהם יותר אסטרטגיים באופי שלהם, פחות מיידיים ויומיומיים. זה יום לבנות בו דברים, גם קשרים עם אנשים שעוד ישלמו, מה שנקרא, או יחזירו את הדיבידנד עליהם, לא מיידית, אבל לאורך הזמן. זה יום שבו אפשר לנטוע דברים, לנטוע זרעים שיכולים להחזיר את עצמם, לשלם את עצמם, להוכיח את עצמם אל אורך הזמן. ונוס תהיה בדגים בצמוד לנפטון, ולכן זה יום שמבחינת כספים, מבחינת הסיפוק שלנו, מבחינת מערכות יחסים, קודם כל אנחנו יכולים להיות מאוד רומנטיים, טיפה רומנטיים מדי, נאיבים באופי שלנו, ואולי אפילו פסיביים מדי, אולי אפילו ותרניים מדי. אנחנו צריכים להציב קצת גבולות בזמן הזה, כשוונוס נצמדת לנפטון, לכל אורך הימים האלה, לשים שומרים בשער. בוא נגיד שהממלכה שלנו, יש לה כמה חומות. יש את החומה שאליה אנחנו מכניסים רק אנשים, כלומר יש את מחוץ לחומות, זה הציבור הרחב. ואז יש לנו את החומה הראשונה, ואליה נכנסים רק אנשים שאנחנו מכירים דרך עבודה. אם הם הפכו להיות מיודדים איתנו, הם כבר נכנסים לחומה השנייה. אם הם הופכים להיות ממש חברים שלנו, הם כבר בחומה השלישית. אם הם במשפחה שלנו או בני זוג שלנו, הם כבר ממש בלב עתירה. וכשוונוס נמצאת בצמוד לנפטון, אנחנו יכולים להיות קצת עם השערים האלה פרוצים מדי, ולהכניס אנשים פנימה שלא באמת מגיע להם להיכנס, אנשים שאולי הם תלותיים מדי, אנשים שיכולים להיות להם בעיות של סמים או של אלכוהול, או של איזושהי תלות רגשית. פשוט להיות יותר מפוכחים ולשמור על עצמנו בזמן הזה. זה נהדר לחוות יותר רומנטיקה ואיזושהי תחושה של חיבור בזמן הזה, חיבור רוחני ואחדות שאנחנו באמת יכולים לחוש עם אנשים אחרים ועם העולם, ואפילו לגבי הגוף שלנו. אבל אם אנחנו לא נזהרים, כל הנאיביות הזאת תתהפך בסתירת לחי לפנים, שתצלצל אותנו, מה שנקרא, אל תוך המציאות. ולכן, keep it real, כמו שנאמר בלעז, שימרו על זה מציאותי. תזכרו שאתם לא מכירים בן אדם, כולל אותי, עד שלא ראיתם את הצד המגעיל, המסריח, הכועס, הלא נעים, הקטן. ברגע שראיתם את הצד הזה של הבן אדם, או של העסק, סליחה צמח, אז אתם מכירים. לפני זה אתם רק מתארים לעצמכם.
גם אני לא טיפוס כל כך מואר כמו שנדמה לפעמים מהווידאוים. אשתי יכולה לספר לכם. ויש לי ימים שאני ממש לא נחמד. ואני עובד על זה, כמו כולנו. טוב. ב-22 לחודש, יום חמישי, יום שהוא יכול להיות יום מקסים, הוא יכול להיות יום עמוק, הוא יכול להיות יום שככה מעצב מחדש ומגביר את העוצמה הפנימית שלנו, את הכוח שלנו, את היכולות שלנו. ממה אנחנו צריכים להיזהר ביום הזה? מהגזמות. הירח יעמוד במשולש לפלוטו, אבל במולות ליופיטר, ואנחנו יכולים להיות טיפה מדי רגשיים, רגשנים, מוגזמים, מלודרמטיים, לרצות יותר מדי, ללכת רחוק מדי, גבוה מדי, מהר מדי, ובעצם לפספס אם אנחנו עושים ככה. ולכן, לשמור על צניעות, לשמור על ענווה, ולשמור על מקצועיות ופוקוס ביום הזה. יום שישי, ה-23 לחודש, הירח יהיה בצמידות לאחד מארבעת הכוכבים המלכותיים, הלא הוא שומר המזרח אלדברן, שגם סימן בעבר את תחילת האביב. כשהירח נמצא עליו, אז זה זמן שיכול להוביל אותנו להצלחה קודם כל, ולכבוד. ביום שישי הזה אנחנו יכולים גם מאוד ליהנות, דברים חדשים יכולים לאנץ לנו בחיים, אור חדש יכול להפציע, מה מתבקש מאיתנו כדי שזה לא יתקלקל ויתחסל ויביא אותנו למפלה, כי בכל כוכב מלכות יש את העניין הזה שאפשר להגיע לכבוד גדול, אבל אפשר גם למפול. האם אנחנו מתנהגים עם זה בכבוד, בענווה כפי שאמרתי, והכי חשוב, בהגינות וביושר. הגינות ויושר הם מילות מפתח ביום שישי הקרוב. יום שבת ה-24 לחודש, הירח במרובע לנפטון, יום קצת שכחן, קצת מבולבל, מזל שזה יום שבת, נהדר, והוא גם מול מרס. וזה אומר, תיזהרו מעצבים, תיזהרו מבקחנות, תיזהרו מאלימות, בין אם היא באה מכם, או ממישהו בחוץ, להרגיע, פשוט להיות הרבה יותר רגועים והרבה יותר נקביים באנרגיות שלנו ביום הזה, מקבלים ורקים. ואני רוצה להזכיר, במובן הזה, קודם כל הוא גם יעמוד במרובע לוונוס, אז זה יום רגיש מבחינה של מערכות יחסים, יום שאנחנו יכולים להרגיש בו קצת לא מסופקים. אני רוצה להזכיר במובן הזה את מה שהמורה שלי לאומנויות לחימה יוסי שריף לימד אותי פעם. הוא אמר לי, בוא, אז אתה יודע מה ההבדל בין הטובים לרעים. הטובים מספיק חזקים כדי להבין שגם אם מישהו יפגע בהם, גם אם בגלל שהם היו רכים ובגלל שהם היו פתוחים ובגלל שהם היו נחמדים, מישהו ייתן להם בוקס בבטן. הם יודעים שהם מספיק חזקים בשביל לעמוד במכה הזאת, והם עדיין בוחרים להיות נחמדים, להיות רכים, להיות פתוחים, כי זה מה שגורם להם להיות הטובים. הטובים לא מנצלים את כל הכוח שלהם, לא מנצלים את כל כלי הנשק שברשותם. הטובים שמים לעצמם אמות מידה מוסריות ואתיות שלפיהם הם חיים, גם אם זה מגביל אותם. בגלל שהם חלשים יותר? לא. רק בגלל שהם מכירים בעוצמתם. ועם זה אני גם אסיים, אני מאחל לכולנו שבוע מצוין לקורסים, שיעורים פרטיים וייעוצים אישיים, אתם מוזמנים לפנות אליי. תודה רבה. ועוד משהו אחד. בשבוע האחרון חלקכם נשארתם ללא מענה לתשובות ששאלתם אותי על הסרטון. אני מתנצל מאוד, אבל פייסבוק במסגרת החסימות שלו החליט שאני עונה ליותר מדי אנשים בתגובות, ואמר לי בפירוש, אתה חסום מלענות לאנשים בתגובות, הפעם אני חסום עד יום שישי. הוא אמר לי, אתה חייב להעט, אתה לא יכול לענות לכל כך הרבה אנשים, או שתפסיק בכלל. דיקטטורת צוקרברג, בוא נעבור כולנו מהפלטפורמה הזאת. ובינתיים, שבוע מצוין, ותודה על השיתופים, תודה על התגובות ותודה על הלייקים, כי אני לא יכול לעשות את זה, ואני שמח שאתם כן. להתראות ושבוע טוב.